זה מגורש וזה ממשיך, ואתה כל הזמן במתח איך תמשיך הברכה, נכון? התחלת עם אברהם, כאילו נתחיל מלך לך, אז אתה מתחיל מאברהם, הוא מעביר בסלקציה כזאת של יצחק וישמעאל, ואז אחרי זה התמיינות בין עשיו ליעקב, ואז מתח נורא, האם זה יהיה יוסף או אחיו, יהודה, ואז יש לנו איזה רגע של שלוש פרשות כאלה של בלבול, ועכשיו אנחנו מבינים שאפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. אנחנו מבינים שאין התמיינות, יש כלל ישראל, אבל אז באה התורה ואומרת לנו יש ברכיים. ואתה מתחיל להושיב את הילדים על הברכיים, גם בני שילשים. וזה דבר שאולי כשאנחנו מדברים על מותר האדם, דיברנו על, על האדם שהוא מעבר לחי, הרעיון שיש המשכיות, שיש לא רק נכדים אלא נינים, והם מופקדים על הסוד הזיכרון. בגלל שמה שנאמר לנכדים האלה או לנינים האלה, ויומר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, אבל אלוהים פקוד יפקוד אתכם. והפקוד יפקוד הזה ילווה דורות דורות את הנכדים ואת הנינים ואת בני הנינים עד ליציאת מצרים, שיבוא משה מהסנה ויגיד יש לי סיסמה להגיד לכם, פקוד יפקוד. זאת אומרת, אם אני מנסה ככה לומר, ספר בראשית, ספר בראשית מעביר איזשהו קוד, קוד של ברכה, קוד שהאדם הראשון קיבל, של פרו ורבו מילאו את הארץ, האדם נכשל ואז זה עובר לנוח, מנוח לאברהם. אברהם מקבל את הברכה שלה, של הזרע ושל הארץ ושל הלאום ושל לעשות צדקה ומשפט בארץ. מעביר את זה ליצחק, מעביר ליעקב. ועכשיו אנחנו רואים איך הברכיים פועלות. הברך, דיברנו על זה פעם, הברך זו הברכה של השרשור. וכשהתורה אומרת שגם בני שלישים, בני מחיר, יולדו על ברכי יוסף, אומרים זה סוד הברכה. אתה רואה את הנכד, אתה רואה את הנין, אתה כבר יודע שהברכה עברה הלאה. זאת ברכה גדולה. הספר בראשית בעצם מתאר למעלה מ-2,000 שנה. נכון. 2,000, 2,200, 2,300 שנה, עד פחות יותר סוף התקופה, כך או אחרת. בוא נאמר 2,000 שנה. העולם התחיל באדם הראשון. מיד עבר לקין והבל ולרצח הראשון בין אחים. אנחנו אולי אמרנו, טוב, העולם התחיל, עוד לא יודע איך מתנהגים, עוד לא יודע כללי המשחק, זה רצח אותו, רבו על כל מיני דברים כאלה ואחרים. עברו 2,000 שנה, ועם משעבד עם, ורוצח אותו, וזרוק את התינוקות שלו ליאור. זאת אומרת, 2,000 שנה, הוא בעצם לא קרה שום דבר בעולם. אח רצח, אח, אומה משעבדת אומה, לא ביג דיל הספר, או הסיפור. קודם כל, העולם לא השתכלל ב-2,000 שנה. אתה יודע, דבר אחד מאוד מאוד השתכלל, זה שפתאום אנחנו הפכנו להיות עם. זאת אומרת, בספר בראשית אנחנו ספרי יחידים. אז פעם רצחו אותנו כיחידים, עכשיו רוצחים אותנו כעם. אבל אנחנו כבר יודעים לזהות את עצמנו כעם, וזאת נקודת ההבדל. כל עוד אתה יחיד, אתה מסוגל לחולל איזושהי תנועה עצמית. אבל אתה מזה... הציפייה... אם אני אומר פרומו לספר שמות כולו, ספר בראשית אומר לנו הנציב בפתיחתו לספר, ספר הישר הוא שייך ליחידים. כשאני עובר מבראשית לשמות, אני עובר, האדם לא משתנה, הוא גם לא ישתנה. הרוע לא משתנה, הרצח לא ישתנה, אבל כשיש עם, יש ציפייה ממנו לחולל תשתית אחרת. 2,000 שנה עברו מאז האדם הראשון מגן עדן וקין והבל, עד השיעבוד במצרים, הוא כמו מאומה לא קרה, אותה אדומיה, אותה התפורה. כן, אני אגיד יותר מזה, גם פרק א' בספר שמות שמחכה לנו הוא בדיוק כמו תוהו ובוהו וחושך על פני תאום, וכשנולד משה ויהי אור של ספר בראשית, זה ויהי אור בהולדת משה, וכשמגיע לך לך של אברהם, מגיע יציאת מצרים של ישראל. יש אנלוגיה ישירה בין בראשית לשמות. ואז המסקנה היא שמה שהיה הוא שיהיה רק אמצעי ההשמדה המונית השתכללו. לא, חס וחלילה, אבי, אני כל הזמן אומר, אנחנו צריכים לקחת את מה שיש ולמנף אותו למקום טוב יותר. האחריות היא עלינו. האדם לא השתנה, יצרו לא השתנה, והרוע לא השתנה. אבל אם אנחנו יודעים את הכוח שלנו כחברה, הכוח שלנו כקולקטיב, וזה המעבר מבראשית לשמות, אז בכוח הזה אנחנו יכולים להגיד חזק חזק ונתחזק. אמן, כן, ירד. אני הסכמנו לפחות על השלוש מילים האחרונות של הספר, חזק, חזק ונתחזק. בוא נחנות אותם ונשאיר אותם גם לסוף הפרשה הבאה. תודה לך, הרב דוקטור בני לאו. תודה לכם שהייתם איתנו, ולאור הדברים שסיברנו היום, על החניתה, על המיטה, על הפרידה, על החיים, ועל 2,000 שנים הללו, מה יותר מתאים מהמילים של דקלון הזמר, עשה עמי ועמנו חסד, שתהיה לכם שבת נעימה, שבת שלום, להשתמע.